חדשות ספורט, יום ראשון, 13 באוגוסט. היום יהיה הסופרקאפ הספרדי, שעה 11 בלילה. שידור ספורט אחד בין ברצלונה לריאל מדריד. גומלין תארח ריאל מדריד. השנה במשחק הכנה לפני שבוע-שבועיים ניצחה ברצלונה 3-2. את ריאל מדריד לברצלונה כבשו מסי, רקיטיץ' ופיקה. לריאל מדריד כבשו אסנסיו וקוביצ'יץ'. זה היה במשחק הכנה לפני שבוע-שבועיים במיאמי. כדורגל, משחקי גביע הטוטו. ביתר ירושלים הפסידה אתמול 1-2 להפועל אשקלון. הפועל רעננה הפסידה אתמול 1-2 למכבי תל אביב. למכבי תל אביב כבשו שלומי אזולאי וטל בן חיים. צימק את התוצאה להפועל רעננה, צימק דור חוגי. כמו כן הורחק שחקן הפועל רעננה מוחמד שקר. היום בגביע הטוטו שעה 21:00 שידור ספורט 5 לייב, מכבי חיפה מול הפועל עכו. כמו כן היום מכבי נתניה מול בני יהודה. וכמו כן היום בגביע הטוטו עירוני קריית שמונה מול הפועל חיפה בגביע הטוטו. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.